לכולם, היום אני מארחת את, איך קוראים לך? מאיה. את מאיה. היא החברה הכי טובה שלי ואנחנו כל יום ביחד. אנחנו היום עושות ולוג ענקי ומטורף. מוכנים לשמוע? 24 שעות באמבטיה! טוב, אז ברוכה הבאה למקלחת, הייתה תקלה, אמרתי אמבטיה. שכחתי שאנחנו עושים פשוט שיפוצים, אז זה אי אפשר. אוקיי, מוכנים? יש לנו יש לי ולמאיה 5 דקות, ואם לא נעשה את זה ב5 דקות נקבל פרס, עוד לא ידוע לנו. 5 דקות לקחת הכל. סופרים לנו? זה התחיל לספור! מה אני אקח? הכי חשוב שק שינה. מאיה! להביא בובה? כן, כמה בובות אפילו. לא את לוסי, לא אותה. זהו, רק את זה. מהר! תביאי אוכל! אין לי מושג מה להביא! טלפון! כן! כן! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. מאיה, אי אפשר להביא עוד, סורי. נסדר ונחזור. מאיה, נכון אמרתי שעושים ולוג של 24 שעות? זה מוזר, להגיד לך למה? אני לא חשבתי על הרעיון הזה, כאילו, הכריחו אותי להגיד את זה. בוא נראה אם אפשר לפתוח את הדלת, כי היא סגורה. כאילו, לא נעולה. זה נעול. מאיה, זה נעול. כן, אני יודעת, אמרו לי. טוב, מסתבר שזה באמת 24. סידרנו, אמרנו שנחזור אליכם. אוי ויי, זה נעול ושכחנו את הכריות בחוץ. ואת הפיקצ'ו. אוי, לא. נבקש. מאיה, משהו פה לא מסתדר לי. תודה שהבאתם. אם הם עכשיו נחמדים אלינו, הם בטח בהמשך לא יהיו נחמדים. הם יעשו לנו את אתגרים בטח. הם בטח גורמים לנו להתרגל לזה, כאילו, זה סתם אתגר קל. לא, אני לא חושבת. משהו נראה לי הולך להשתבש. כבר 2 בלילה, אנחנו די עייפות, מאוד עייפות דווקא. טוב, נחזור אליכם שנסיים לישון. בוקר טוב, אני יודעת שאני עם הפיג'מות זאת הרבה זמן, פשוט שכחתי להביא בגדים. עכשיו 8 בבוקר, אנחנו מתות מעייפות, וואו. תקשיבו, אין פה מה לעשות, רותח כאן. היא מלא, אני מתה. אין לי אוויר כבר. טוב, מה נעשה? לא יודעת, הבאתי לפה רק טאבלט. הבאתי לא, את הקופסה? לא, בסוף לא היה לי זמן. אוי לא, אין לנו מה לעשות. טאבלט, אולי נשחק בטאבלט? טוב, נחזור אליכם כשנסיים. עכשיו נספק או לא מספק, מוכנים. זה יהיה עם מישהי כזאת שאומרת מספק או לא מספק, אבל אני אגיד מה שאני חושבת שזה מספק. ואני אגיד מה שאני חושבת. טוב, יאללה. או לא מספק, לדעתי זה יהיה מספק. לא, זה אני חושבת תתפוצץ. לא, זה ממש לא מספק. זה יהיה מספק, זה יוציא לנו ככה חוטים מקסימים היא צודקת, אני אוהבת כאלה. שיצאו קצת מוזר, זה יהיה מספק. אוי, לא מסכן, מספק. זה מפוקימון, איך קוראים לו? זה לא מספק. מספק בכלל לא. זה יהיה מספק, זה בטח נראה לי, יעשה ככה כן. משהו... מספק. זה מספק, אבל אני לא אוהבת שהורסים צעצועים. לא מספק, בכלל לא מספק. מקסים. חבל, הייתם מביאים לי לאכול. זה יהיה מספק. נראה לי כבר ראינו את זה בעבר, לא? וואי, זה מספק. אבל זה נראה קצת...
אני די לא בטוחה מספק. שכבר ראיתי את זה בעבר. תקשיבו, לא זהו. מספק. נראה לי נגמרו לי הסרטונים שלו. וואו, זה מספק. מאוד איך אני אוהבת. צודקת. זה פשוט נימח בצורה כזאת מדויקת וישרה. לא שאבה מספק. כמובן שזה האמת מספק. מספק. אימא'לה, וואי. מספק או לא מספק, איך אני לדעתי מתה זה